ואני רוצה להזמין את המתנדבת הבאה שלנו הערב. והאמת שהמתנדבת הבאה שלנו לא יכלה להיות איתנו היום מסיבות רפואיות. אני רוצה להזמין את הילה ברטוב להקריא בשמה של המתנדבת אודי יוליס, בת 64, מתנדבת כבר 9 שנים בפרויקט. סליחה, אני מכירה אותו עוד מאז עם... הייתי פעם ברטוב. טוב, אז כאמור, אודי יוליס המתנדבת לא יכלה להגיע הערב, אבל היא מאוד ביקשה שנקריא את מה שהיא כתבה, אז אני אקריא לכם. אני אודי יוליס, בת 64, את התנדבותי בפרויקט בן יהודה התחלתי לפני כ9 שנים כשחייתי בגוש קטיף. מאז הכירתנו משם, אני מתגוררת באתר קרוונים זמני ליד קיבוץ עין צורים במועצה האזורית שפיר. אני מורה לאנגלית בפרישה ומזה 10 שנים עשיתי הסבה ואני עוסקת בהדרכה והנחיה ובהטמעת המחשב בחינוך והוראה. הגעתי לפרויקט בעקבות הודעה מחפשת מתנדבים שהועלתה ברשת. אין לי עדפות להקלדה. אני פותחת עצמי וכך גם נחשפת, לשמחתי, לסוגי וסגנונות היצירה העברית העשירה, אם זה פרוזה, שירה, מחזות, מנוקד ולא מנוקד, יומני מסע, מאמרי דעה ועוד ועוד. הקלדתי מיצירותיהם של עשרות יוצרים עבריים, י' למד פרץ, קורצ'אק, א' ד' גורדון, ברל כצנלסון, בר טוביה, גדעון חזנוב, דוד זמושץ, יהודה הלוי, דרויאנוב, לוינסון, יהודה לייב גורדון, אברהם מאיר שטרן, מנחם שיינקין, אביגדור המאירי ועוד. מאחר ואני מקלידה בצורה עיוורת, הדבר מאפשר לי ליהנות תוך כדי הקלדה מקריאת היצירות שבחלקן הגדול לא הייתי נחשפת אליהן ומגיעה לקרוא אותן לולא התנדבותי בפרויקט. אני מאוד נהנית מהאושר הלשוני, מהתכנים, מסגנונות הכתיבה המגוונים. לא פעם בעיתות משבר אני מוצאת נחמה בעיסוק בהקלדה ומברכת את הוגי הרעיון של הפרויקט. גאה מאוד להיות חלק ונדבך, גם אם קטן, בפרויקט ענק זה. אני מודה לכולם ושמחה להיות איתכם בערב זה, גם אם מרחוק, בשם אודי יוליס.